אני רוצה שתעשה חתימה על הקלף. בואו נעשה חתימה של שלושתכם. יאללה, מגיע. זה יהיה הקלף הכי שווה בארץ. יאללה, תעשה. חבר, יש חתימה תחת, אחי. למה? משהו, אסי, משהו. כן? כן, מה קרה לך? חתימה הכי יפה שראיתי בחיים שלי. יפה. של גיא יותר מגניבה. מה? אנה, אתם כולכם על הפנים. טוב, אני אפילו לא רואה... אתה מתרגל לחתימה שלך. לא, אני גם לא רואה שום אות. כאילו, מה עשית? גם לא אתה וגם אתה, מה? גימל מה? האמת שהם... לא, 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 לא. תראה, אליעד זה קלאס. אליעד זה קלאס. אליעד זה קלאס. כמו דונלד טראמפ. תראה. מוקשקש, דונלד טראמפ. כן, משהו. עכשיו, יש לכם טלפון, נייד, כמובן. יש לי, כן. תוציא. נייח. נייח. בבקשה, אחי. תוציא, אנחנו נעשה תמונה. הפעם אני מצלם אתכם. מה שבטוח יותר יפה מהחתימה שלי, כאילו, זה לא שאלה בכלל. איפה הטלפון שלך? מבין בסביבה, בבית. תוציא, תביא. בוא נלך, נביא אותו. כן. אף אחד לא מחפש. דיברנו על סלפים. תכין לי את הטלפון על צילום. כן. תושיט את היד שלך קדימה, אוקיי? אני רוצה שתתפוס קדימה רחוק, כן, ככה, כמה שיותר, יופי. ותסתכל עליי. כן. תהיה מוכן בשלוש, אחד, שתיים, שלוש. טוב, בוא תסתכל רגע. האמת לא אכפת לי איך אתה יצאת, העיקר החתימה שלך. כן. בסדר, אתה מאשר אותה? מאשר, מאשר לגמרי. מאשר את החתימה, בסדר? ותזכרו את התמונה. בסדר? תושיט את היד שלך קדימה, אני לוקח את הטלפון, שם כאן. אז עד כאן לא עשינו כלום. זאת אומרת, עשינו, אתם חתמתם על קלף. ועשינו תמונה. ועשיתם תמונה, נכון? עכשיו אנחנו נעבור לקסם של הקלפים. אנחנו ניקח כאן, מתוך כל הקלפים שפה, סתם קלף. ניקח כאן את התשע הזה, אוקיי? אנחנו נניח אותו כאן, על הטלפון. אליה, תעשה ככה עם האצבע. תן הגיעה. יופי. הרגשת את זה, אסי? צמרמורות ו... חוץ מזה, לא. גיא, תן נגיעה. עכשיו הרגשתי. עכשיו הרגשת. תהפוך את התשע, אליעד. אני או אסי? אתה. להפוך? כן. חתימה. אומייגאד. אוקיי. היה פה תשע. אני לוקח את השתיים הזה. אני מניח אותו כאן על הטלפון. אנחנו ננסה לעשות כאן משהו מטורף. משה, תהפוך את השתיים. מה, אתה טוב. הוא נמחק. תהפוך אותו. אין תשע. אוקיי. שמע, התשע נעלם, אבל אני אגיד לך את האמת, הוא לא נעלם. ואני הבטחתי לך קטע מטורף עם קלפים. האמת שהתשע עבר למקום אחר. הוא לא באמת נעלם. הוא רק פשוט עבר למקום אחר. מה, לתמונה? תהפוך את הטלפון. אלה, נו, עד שגע אותי. תסתכל על התמונה שלך. איי, נו, בחצרה בקרזי. דוג בסון. אני רק מנסה להביא אין לי, מדהים. את הדבר, אחי. היסטרי. תהפוך את הטלפון. הנה, הקלף מופיע פה. וואי. אם מחלתי משהו. אין מילים, אין מילים. תגיד, מה עם רשות הממשלה? אתה יודע, הוא מתנדנת כזה עכשיו עם כל הבלגן, אה?